מעקבים ליליים, מצלמות נסתרות, משקפי שמש ומשקפות. כל זה נשמע כמו תסריט לסרט הוליוודי. מתברר שכל זה קורה במציאות יום-יום כחלק מהזוגיות המתפוררת. שלום לעורך הדין יעקב בלס. שלום לכל הצופים. נו, הגזמתי קצת בתיאור הדרמטי? לא, בכלל לא הגזמת. המציאות עולה על כל דמיון. ואנחנו גם רואים, לא רק שיש סרטי בילוש, אנחנו רואים שזה מציאותי. ואני יכול לתת דוגמאות, אם תתני לי ותאפשרי לי. פליז דו. בבקשה. כן. בעל מגיע למשרד עורך דין, אומר, אני חושד שאשתי בוגדת בי. כן. אז עורך הדין, מה הוא יכול? עורך הדין הרי הוא לא בלש. הוא יכול, יש את הכלים, מגיעים אליו הכלים, ובאמצעות הכלים הוא משתמש. אומר לבעל, יש לי משרד חקירות טוב שאני מכיר, אני אשדך לך אותו, או שאתה מכיר איזה חוקר טוב, ונתחיל לעשות מעקב על אותה אישה. מה עושים אנחנו... אבל? נו, מה הוא עושה? מהאוקיי ו... אחר הולכת לסופר, לעבודה ולאן עוד? או מה? שלא, אני ראיתי גם סרטים אחרים. אבל בסדר, אבל בוא נגיד, אם זה סופר, הרי החוקר לא מייצר עובדות שלא קיימות. אם זה סופר, אז זה סופר, אז אנחנו רואים את הקניות שהיא מבצעת. אבל אם זה לא סופר, וזה דברים אחרים אחרי הסופר, אז אנחנו נמצאים במצב שאנחנו רואים סרט שהוא מגיע בסופו של יום לבית הדין הרבני, ויש לכך משמעויות. אז זה מה שרציתי לשאול אותך. קודם כל, מה המשמעויות של זה הממשיות? ודבר נוסף, האם זה עובד גם הפוך? כלומר, אישה לוקחת חוקר פרטי, תופסת את בעלה, איך ננסח את זה, חוגג. האם זה עוזר לה כפי שזה עוזר לו? אז אני אסביר. אם תופסים אישה שבוגדת, אז כמובן היא אסורה על בעלה ובועלה, מחייבים את האישה לקבל את גיטה. יחד עם זאת, האישה מפסידה את מזונותיה. אם למשל לאישה מגיע מזונות אישה, אני לא מדבר על מזונות ילדים, מזונות אישה, דיברנו על זה בפרק הקודם, כן. אז היא לא תקבל את מזונות האישה. יחד עם זאת, גם שטר הכתובה היא מפסידה גם את כתובתה. אוקיי, אסור לה לחגוג, מה קורה כשזה הפוך? אסור לה לחגוג, אגב, ולגבי הרכוש, הרכוש מתחלק חצי-חצי, כי הרכוש לא זנה. הדירה לא זנתה, אז למה שהיא לא תתחלק חצי-חצי? עכשיו, לגבי הבעל, אם בית הדין הרבני רואה ויש הוכחות שהבעל בוגד באישה, הוא מחייב את הבעל בסכום הכתובה. כמובן, אם האישה לא עובדת, הוא מחייב במזונות אישה. שמגיעים לה גם ככה. שמגיעים לה גם ככה, אבל את יודעת, לפעמים, אם היא לא עובדת, ורואים שהיא עושה הצגה בשביל לא לעבוד או שמשהו כזה, אז לא נותנים לה, אבל במידה ומוצאים שהבעל בוגד, לא מקבלים שום טענה. אבל כל זה מבינים שהאישה רוצה שלום בית בתום לב, ואילו הבעל הוא זה שבוגד, ולכן מחייבים אותו. וכל זה נכון לגבי בית הדין הרבני, אבל בבית המשפט לענייני משפחה, האם יש משמעות למי בגד, איך בגד, כמה בגד? אז אני רוצה לומר שגם בבית הדין הרבני אין משמעות אם זה מדובר ברכוש. אם בבית המשפט לענייני משפחה דנים ברכוש, אין משמעות. אם דנים במזונות אישה, שוב, גם בית המשפט ענייני משפחה צמוד למשפט העברי. זאת אומרת שאם האישה זנתה, היא לא תקבל מזונות אישה גם בבית המשפט ענייני משפחה. בית המשפט ענייני משפחה מעניש נשים בוגדות ממש כמו בהלכה. אני לא הייתי אומר מעניש נשים בוגדות, ההפך. לא, יש פה את ההלכה. אבל יש את ההלכה העברית שקובעת שאם אישה זנתה, לא מגיע למזונות אישה, כמו שההלכה העברית קובעת שאישה לא חייבת לעבוד. למה בתי משפט בכלל נכנסים לחדר המיטות של איש או אישה? הם איך? לא נכנסים לחדר המיטות. הם כן, הם מענישים מישהו ש... לא, אי אפשר לתאר את זה ככה. ברגע שאנחנו מדברים על סוגיה של מזונות ילדים ומזונות אישה, תמיד בתי המשפט עם המשפחה מאמצים את המשפט העברי. אגב, שעד היום הוא הוכח שהוא דווקא לטובת האישה. אבל אם אישה זנתה, אז היא לא יכולה לקבל מזונות אישה. כשאתה אומר את המונח הזה, אישה זנתה, אתה לא מרגיש שאתה רץ 2000 שנה אחורה? לא, אני מרגיש שאני הולך קדימה. לא ייתכן שגם האישה תבגוד וגם הבעל צריך לשלם לה. עבור הוצאותיה. זה לא נראה הגיוני. אני רוצה שאני אפרד כידידים, עורך הדין, יעקב בלס. אני ממליץ, כי זה יהיה ויכוח נוקב מאוד. נורא, ביי, תודה.